ובאותו רגע הוא פשוט הוציא את האקדח והתחיל לירות, וברגע שהפתעתי אותו מאחורה, את אותו מחבל שניסה לחדור ליישוב, יריתי לו ברגליים. סמך, הלוחם הנוסף והרבשץ יורים ומחסלים את המחבל, ורק אז היא חוזרת אל סלומון ששוכב על הרצפה. מה שעוד נבדק זה תפקוד הכוח, בעיקר לוחמת מג"ב שלפי הבנתנו ירתה כמעט מחסנית שלמה ולא הצליחה לנטרל את המחבל, פגע בו ברגל. כשאני תסתובב אליו וקיבל את הכדור בבטן, המשיך לראות עליו עד שהוא דרך בסופו של דבר נטרל אותו. ירדתי מהרכב, פתחתי דלת, טענתי נשק, אמרתי לזהב הצוג הזיז לצד שמאלה, יש לו שלושה כדורים, הוא נפל על עצמו.